שלום עליכם, ערב טוב, לא להצטופף, יש מקום לכולם. אתה לא חייב לעמוד, אתה יכול לשבת. בפרשיות האלה פרשת תרומה, פרשת תצווה, אנחנו בעצם אה, לומדים הרבה על העניים של המשכן. ויבואו כל איש אשר נשאו ליבו וכל אשר נדבר רוחו אותו, הביא את תרומת אדוני למלאכת אוהל מועד, ולכל עבודתו ולבגדי הקודש. ואז באמת הרוח של ההתנדבות של העם הייתה מדהימה. עם ישראל זה עם מיוחד. מנדבים אותו למשכן, נותן. מנדבים אותו לעגל, גם כן נותן. אבל לאט לאט במשך השנים צריך לדעת לברר את הדברים ולתת לדברי קדושה, אלה שממשיכים אותנו בדרך אל על. כל העניין של בניית המשכן, הייתה תיקון לחטא העגל, בו בעצם התגלה העניין של חוסר האמונה של עם ישראל. מצד שני, הם נתנו שם בשמחה ובששון, מרוב שהם משכו את הנזמים מהאוזניים, כמעט קרעו את האוזניים. והיות המשכן נבנה על פי תבניות עליונות, בחוכמה אדירה וגדולה, עד כדי כך שבצלאל, שהיה אחראי על בניית המשכן, כתוב עליו שהוא היה בצל אל, כביכול הוא היה במקום כל כך גבוה, שהוא ראה את, ה את הסדרים של העולם, שהוא ראה את, ה את התיקון של העולם, שנזדהם בעצם בגלל חטא העגל, ובני ישראל בעצם כולם ירדו ברמה כזו ש... אני אמרתי, אלוהים אתם, אכן כאדם תמותון, דהיינו... היה מצב שבו משה רבנו מעלה אותם למצב של אדם הראשון לפני החטא. משה רבנו עצמו עולה לשער החמישים, הר נבו, נ" בו, אבל החטא גורם שעם ישראל יורדים ממלאכי חבלה ולוקחים את עדים, מפרקים את עדים, ומשה רבנו מאבד את שער החמישים וחוזר לשער ה-49, ותבינו ששער 49 ביחס לשער ה-50 זה אחד מאלף. זאת אומרת, זאת אומרת, משה רבנו איבד תתקצת חלקים מאורו, 999 חלקים מהאור שלו. ובצלאל שבונה את המשכן, כותב הזוהר הקדוש בחלק ב', קנ"ב, הוא אומר ככה, במשכן שבנה בצלאל במדבר, נחקקו ונצטיירו האותיות כראוי, להצטרף מהם שמות קדושים. דהיינו, הוא בנה את זה ב, בחוכמה כזו גדולה, שכל דבר היה שם קדוש שמאיר בו. מטעם הדבר שבצלאל היה יודע את החוכמה, איך, איך לצרף את האותיות האלה. ולא סתם אותיות, זה אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. דהיינו, המשכן היה מעין משדר או אנטנה. שבעצם הכיל בתוכו את, את כל ענייני העולם, סודות מופלאים, הכל בצירופי אותיות, כי בצלע היה יודע את החוכמה של איך לצרף את האותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. דהיינו, הוא ידע את כל גלגולי האותיות של א' ב' ועל זה היה מצרף ומוריד כוח מהעולם הרוחני לתוך מעשה המשכן הגשמי, והיה קושר. את הרוחניות העליונה בכל מלאכה ומלאכה. ממש מזכיר קצת את העניין שדיברנו בשבועות האחרונים, בעניין של מלאך מתת, שהיה לפני כן חנוך, שבדבר פשוט שהוא היה עושה, שהוא היה קושר מנהלים, היה בכל קשירה וקשירה היה מייחד, מייחד שמות. וכידוע שהעולם עצמו נברא בשם מ"ב, אנא בכוח. ו... בספרים האנושים מבואר שמבית שבראשית על בית של ובוהו, תוהו ובוהו, אז ה יש שם בדיוק 42 אותיות, שעל ידי צירופי אותיות והיפוכי אותיות, בעצם זה נהפך להיות לאותיות אנה בכוח. ואומר הזוהר הקדוש, דיוקנה דה ברית איסדרה במ"ב זיווגין. זאת אומרת, סוד של הברית, ושם העניין של המשכן, זה סוד של ברית שהקדוש ברוך הוא כורת עם עם ישראל, ועשו לי משכן, שכנתי, הקטע שזה ושכנתי בתוכם, זה צריך להיות בתוך בתוך מם שזה סוד הכתר, מם סופית, ולכן המהלך הזה, שאחרי אותיות אל, אם ניקח את האותיות שבאות אחרי האותיות אל, אחרי א' מגיע ב', אחרי ל' מגיע מ', זה בעצם שם מ"ב, לכן נקרא בצראל בשם בצל אל, כאילו אותיות מ"ב הן בצל של אותיות אל. הוא רומז בעצם שהוא הצליח להשיג את השם הקדוש הזה, ובכוח של השם הקדוש הזה הוא בעצם בנה את המשכן. החוכמה שלו הייתה כל כך גדולה, ולכן דווקא הוא נבחר מכל עם ישראל, וכמו שהוא נברר ונבחר למעלה להיות נרשם, לפני, לפני קונו דיינו, הקדוש ברוך הוא אה, אה, שם עליו את ה... כביכול את האצבע, שהוא זה שיעשה את זה. ראה, קראתי בשם בצלאל למטה, פה הוא נבחר, אבל כתוב, ראו, קרא השם בצלאל, זה... למעלה. זאת אומרת, נבחר נשמתו שנבחרה למעלה נשלחה למטה לעשות את העבודה. הוא גם היה צעיר מאוד כשהוא עשה את זה. דהיינו, בניית המשכן הייתה בחוכמה אדירה. אותה, אותה חוכמה שהיא בעצם נובלות של חוכמה, מה שנקרא, שבעצם בא, בא נברא השמיים והארץ, יודע עכשיו בצלאל לבוא ולצרף את האותיות ש... נבראו בהם שמיים, שמיים וארץ, כן? חז"ל מדייקים, אומרים ככה, יודע היה בצלאל לצרף אותיות שבהם נבראו שמיים בארץ. מה זה שבהם? זה, זה בית שמות הוויה ואהיה, שמהם נבראו שמיים וארץ, כן? זאת אומרת, בהם עולה, כמה עולה בהם בגימטריה? מ׳ זה 40, ב׳ וא׳ זה 7, איי עולה 21, שם הוויה עולה 26, 26 ועוד 21, 47. אז לכן, יודע היה בצלאל צריך אותיות שבהם, ש׳, ש׳ השימוש, בהם זה הוויה ואיי, שבהם זה בגימטריה, כן? שבסופו של דבר, גם כן, אם תיקח את השין הזה ותשתמש בה, אז שבהם זה גימטריה במשה, 347, גימטריה 5, רמז לחמישה חומשי תורה, שהתורה כולה היא צירופי שמותיו של הקדוש ברוך הוא, ולמעשה על ידי צירופי אותיות, צדיקים יכולים לברוא, לברוא עולם. והנה פה בצלאל עושה את העבודה הזו בחוכמה אדירה, ובעצם הוא בא ומכין משהו גשמי, שהקדוש ברוך הוא יוריד את שכינתו לתוכו. ואז נתקדשו המשכן והכלים שלו להיות מוכנים ומועדים להשראת השכינה בתוך מחנה ישראל. זה פרק גדול, השכינה בעצם מתחילה לברוח מחטא הדם הראשון דרך קיל ואבל, וכל פעם בורחת רקיע. והיא מגיעה לרקיע השביעי כבר, רקיע הערבות, בתקופתו של, של אברהם אבינו, ואז אברהם אבינו מתחיל במהלך ההורדה. אברהם מוריד אחד, יצחק מוריד אחד, יעקב מוריד אחד, עד שבעצם יש לנו ככה את לוי, וקעת, ואמרם, והנה משה רבנו פה, בתוך בניית המשכן, מוריד את הקדושה למטה, למטה, למקום ה... בעצם... נמוך ביותר שאפשר להיות, וחוזר המצב, כמו בבריאת אדם הראשון, שהקדוש ברוך הוא שורה פה בתחתונים, וכל בריאת העולם הייתה בגלל שנתאווה הקדוש ברוך הוא שתהיה לו דירה בתחתונים, והנה משה רבנו ובצלאל בעצם מכינים את כל התשתית כדי שהשכינה תרד ותשכון בתחתונים. אומר המארחו, אומר ככה, ואומר משה לבני ישראל, ראו קרא השם בשם בצלאל. למה היה צריך משה להגיד את העניין של ראו? מה, מה, מה זה נותן לנו פה? זה לשון מיוחדת. רעו, אין הרבה כאלה בתורה. אלא, כאילו, הוא בא ומראה להם איזה משהו. מה זה ראו? אלא עם ישראל היה באותו זמן תחת השפעת חטא העגל. חטא חמור. ובסופו של דבר, היה, היה קשה להם. איך יכול להיות שעל ידי עשיית המשכן, הגשמי, התכפר להם כל העניין של מעשי העגל, שהוא כך אמור? לכן אומר משה רבנו, תראו את המופת הגדול הזה. שהרי בחר השם יתברך את האדם המיוחד כדי לבנות את הדבר הזה, שזה בצלאל בן חור. אתם יודעים, חור, רצחו אותו. רצחו אותו בני ישראל משום שהוא התנגד. לעשיית העגל. בא הבן של מי, זאת אומרת, בא הבן של מי שהתנגד לעשיית העגל, והוא זה שבונה את המשכן, שהוא בא לתקן את חטא העגל. פלא, פלא פלאים. זאת אומרת, זה לא ממש הבן שלו, אלא הבן בנו של, של חור, זה בעצם סוג של, של מופת, שהנה, הקדוש ברוך הוא מכפר על העניין של עוון העגל, כיוון שהקטגור, הוא היה צריך להיות הנכד של, של חור היה צריך להיות אה, כל כך כועס על זה שהרגו את הסבא שלו, שיגיד, מה, אני לא, אני לא, אה, בכלל, בכלל לא רוצה לעזור להם, למה שאני אעזור להם? אחרי מה שהם עשו. בכל אופן, הוא, בצלאל בן אורי בן חור, לא פחות ולא יותר, להראות שזה מזרעו של חור שהרגו אותו, הקטגור נהפך פה לסנגור, ולפי שהם עשו את העגל, מזהב, לכן הוזכר בכל מעשה המשכן הזהב תחילה, כמו שכתוב, זהב בכסף. בדרך כלל הכסף קודם לזהב, משום שהכסף זה בחסד והזהב זה בגבורה, אבל פה במעשה המשכן זהב מוזכר כל הזמן, כדי שיבוא המקטרג ויהפוך להיות אה, אה, סנגור. ובכל המקומות האחרים, אומר למשל, לי הכסף ולי הזהב, נאום השם. בא הכסף וקודם לזהב, וכאן שינה כתוב. ללמד את התיקון. זאת אומרת, אחרי הריגתו של, של חור, פלא פלאים, אומר האריזל, חזר חור בגלגול. איזה גלגול? גלגול בצלאל. ככה כותב גם כן השפת אמת, האדמו"ר מגור, כותב, נתגלגל נשמת חור בבצלאל, וידוע כי הגלגול נקרא כן, כמו שאמר האריזל בפסוק, פוקד עוון אבות על בנים, ולפי זה עתי שפיר לשון הפסוק. והוא קרא השם שנשתנה צורת בצלאל והעידו הכל, או, הוא דומה לחור, זה ממש נשמת חור, וזה שכתוב, קרא בשם בצלאל בן, אור, בן, בן אורי בן חור, ולאשר כי בני ישראל נתחרטו ועליהם צעק גדול מהרגיית חור, מלחם הקדוש ברוך הוא עליו וחזר כל נשמת חור בבצלאל, בדרך כלל זה לא קורה שכל הנשמה חוזרת, אלא רק חלק ממנה, אבל הנה פה כל הדבר הזה חזר, ואז פלא פלאים. אם כן, הוגים את חור, חור מתגרב בבצלאל, עובר הרבה שנים, ובצלאל מגיע שוב לעולם. איפה אתם יודעים? פלא פלאים, ככה כותב בספרה, איגרא דקלה מביא הפלא ופלא. כי האריזה, לא פחות ולא יותר, הוא-הוא נשמת בצלאל שחזר בגלגול. ככה אומר הגרדק עליו, הוא אומר ככה, נראה לי רמוז, דני ידוע נשמת מרן האריזה היה בצלאל. ולמה, זה ידוע, נשלחה הנשמה היקרה הזו אלינו, לגלות רזין דמטקלה, סוד עולם התיקון, אשר היה תמיר ונעלם מהדורות הקודמים. והנה כאשר נפטר לחיי העולם הבא, לא רצו תלמידיו לפרסם את תורתו עד שנת שמן, שמ"ן, שהוא שץ לאלף השישי, כן? והנה גם שבשנת שמן התפרסמה תורתו, מה שאין כן שהיה מרן ז"ל בחיים, לא רצה ללמד, אלא רצה ללמד רק את המערכו, שהוא זה שיעביר, ורק כמה גורי ערים, מעט יחידי סגולה שזכו להיות שם בשיעור. עם כל זה, יותר הייתה טובה בעולם, בהיות שמו בעולם, כי תיקן בלימוד שלו את כל העולם, ובזה התברר הפסוק, טוב שם משמן טוב, כמו שכתוב, טוב היה שמו של בצלאל משמן הטוב, למה שפרסמו הכתוב, שנאמר, ראו קרא השם בשם בצלאל. וכמו שנפטר הארי בקיצור ימים ושנים, הוא נפטר בגיל 38, גם בצלאל לא האריך ימים ונפטר בצעירותו, ובאמת זה קורה להרבה גאוני עולם גדולים שהגאות שלהם היא כל כך גדולה שהעולם לא, לא מתאים לחוכמה ולגדולה הזו, ולכן מסלקים אותם למעלה וגם מפאת מה שנקרא עין הרע. עד כדי כך בזוהר הקדושת הינוקה שחכמים התפלפלו אותו בדברי תורה ושבה רבי אלעזר וסיפר על הינוקה הזו, אמר רבי שמעון, אני תמה אם הוא יאריך ימים יותר מהשנה הזו, אם הוא מגלה כל כך הרבה גילויים, וגם באמת על האריזה נאמר, שפעם אחת הוא הלך עם התלמידים שלו וגילה את הסוד של האיילה שנושך אותה הנחש, ושזה סוד הגאולה, ושמה אה, איזה עורב אחד קרא בקול גדול, הוא אמר, ברוך דיין האמת, והוא התכוון שימיו עוד מעטים, אך שרבי חיים וטל לא הבין את הדבר הזה, ובסופו של דבר באמת נפטר בגיל 38. אבל בצלאל, חז"ל אמרו עליו שהוא הוליד בן שמונה שנים. איך זה יכול להיות? הרי ילד עד גיל תשע בדרך כלל לא מוליד, וביאתו אינה, אינה ביה, אבל... בצלאל היה מעולם אחר, הוא לא היה מעולם של זעיר אנפין כמו שאר האנשים. הוא היה מבחינת ארי חנפין, הוא היה, אה, אה, השורש שלו היה מהתיקון השמיני, ש, שנקרא נוצר חסד, כן? מזל העליון, ומאמת הוא קיבל שפע להוליד לא כבר בגיל, בגיל שמונה, כן? לכן, מיות שהוא היה מארי חנפין מהכתר, אז הוא עשה, עשה את המשכן שהוא סוד של ארי חנפין. אז אמרתי לכם שהמשכן... הוא בעצם סוד הכתר העליון, ותכף נדבר גם כדי על הדברים האלה. האריזה, היה לו ניצוץ מארי חנפים, בסוד יחידה, וכבר השלים נשמתו, ולא בא לעולם אלא כדי לגאול את הדור הזה. הוא לא בא בשביל עצמו, הוא לא בא לתיקונים של עצמו, אלא בא על מנת לתקן אחרים, לתקן את העולם, להחזיר בתשובה שלמה, באמת, בזכות הקבלה, כמה... כמה מיליונים חזרו בתשובה. לכן הוא עסק בתורה של הרזין דה רזין, מה שנקרא עתיק יומין, שבעצם מבשל אותם אריך אנפין ונותן להם טעם בסמים. לכן גם הטעם של הסודות הנפלאים שלימד אותם האריזה זה כמו, כמו בסמים. מקום אחר מוסיף עמק המלך. הפלא <אף> ופלא על נשמת האריזה, הוא אומר, וחיבה יתרה נודעה למורנו ורבנו, הרב על מת הבורא יתברח, כי בכל לילה ולילה לאחר שהתחיל לישון, הייתה נשמתו יודעת, הוא מכיר את כל השבילים וכל הנתיבות שהיא צריכה לעלות לעליונים, בבטים תדרכיה, והעלתה עד שהגיע אצל המלאך הממונה על כל הנשמות, שזה מתת, שר הפנים, שהיה מוליך אותו, למעלה בעליונים, והיה מתת שואל אותו לאיזה ישיבה אתה רוצה ללכת. והוא היה בוחר לו, או ישיבה של רשב"י, לפעמים ברבינו לסבא, לפעמים רב איבא סבא, או בישיבה של רבי אליעזר הגדול, לפעמים בישיבה של רבי עקיבא, או בישיבת הנביאים, או בישיבה של בצלאל, או אהרון הכהן. ותכף היה מוליך אותו לשם כרצונו, והיה אומר לו, היה אומר, אם יכתוב אדם שנה את התורה ששמעתי, מהחוכמה והשדות העליונים שמסרו לי בלילה, בלילה אחד, לא יספיק לכתוב את הכל, כי התורה היא רוחנית ואין לה סוף, כן? כמו ים גדול, ונותנת את הגילוי הסודות בגן עדן בצורה של מתנה, מתנה שלמה, מתנה רצופה, מתנה מלאת אהבה, מלאה שמכילה בתוכה. נבואות וזיכרון שאי אפשר לשכוח אותו לעולם. והנבואה זה דבר נוסף על אחד מעשרה מקומות שמקום המועט מחזיק את המרובה. דהיינו, זה קצת מילים שתופס הרבה מאוד נפח. אז לא בכדי דייקו חז"ל על בצלאל שהיה יודע צירופי שמיים וארץ. התנור הזה עובד? תגיד לי. עובד התנור הזה? לא, נהיה פה אש, אולי זה מהתורה. אוקיי, בכל אופן, אז מראה הקדוש ברוך הוא למשה את הספר של האדם הראשון. ואף בצלאל באותו שעה מראה לאותו שמה שנאמר, ראה, קראתי בשם בצלאל. דהיינו, היה מתוקן בצלאל כבר מראשית הבריאה לבנות את המשכן. ואת כל זה מראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון. ובתוך המשכן עצמו אנחנו רואים רמזים לכל העניין של תהליך הבריאה. ביום הראשון מבדיל הקדוש ברוך הוא בין האור ובין החושך. בניית המשכן הייתה לכפר על חטא העגל שהביא את החושך לעולם. הוא חושב שהאורג ענוז נגנז במוצאי שבת שאחרי חטא עץ הדעת טוב ורע. וחטא העגל הוא בעצם חזרה על חטא עץ הדעת, חזר העולם לחשכותו, ולא הייתה כפרה לישראל עד שביקש משה רחמים וניתנה לו מצוות המשכן. להראות שבעצם על ידי זה שמשה מבקש רחמים, הוא כביכול מחזיר את האור לעולם. העולם חשך, כאילו העולם הגיע כבר לדרגה הכי גבוהה שיכולה להיות, זה היה צריך להיות הגאולה, ופתאום הכל, הכל נופל, הכל נהרס, חושך, ואז חוזר בעצם, בבניית המשכן, חוזר האור לעולם, והקדוש ברוך הוא מאז מבטיח שהוא ישכון בתוך בני ישראל. ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. בתוכם, בתוך מ', מ' הסגורה הזו, זה מ' שמרמדת על הגאולה, כן? יש בה ארבע קווים, כל קו, קו זה קוו, נכון? קוו עולה 106, ארבע קווים זה 106 כפול 4, זה 424. אתם יודעים מה זה 424 בגרימטריה? בדיוק, משיח בן דוד, דהיינו, מרמז המ' הזו על עניין הגאולה. ביום השני כתוב יהי רקיע בתוך המים ויהי מבדיל בין מים למים ובמשכן כתוב והבדילה הפרוכת לכם ביום השלישי כתוב יקרבו המים במשכן ועשית כיאור ביום הרביעי כתוב יהי מאורות ומשכן כתוב בנורת זהב טהור שמאירה ביום החמישי כתוב ואופי עופף על הארץ במשכן כתוב ויהיו הכרובים פורסי כנפיים למעלה, שימו לב, פורסי כנפיים ולא פרוסי כנפיים. אם היה כתוב פרוסי כנפיים, הם פרוסי כנפיים וככה הם נשארים. אבל אם כתוב פורסי כנפיים, פירוש הדבר, שבכל פעם שצריך הם פורסים את הכנפיים שלהם, כי רוח חיה הייתה בכרובים האלה, כשהיו ישראל עושים רצונו של מקום, היו הכרובים מעורים זה בזה, שנאמר, כן, אה, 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 נאמר הפסוק, תכף ניזכר הפסוק הזה. עכשיו ברח לי מהראש, ובעצם כשהיו ישראל עושים, לא עושים מזו של מקום, היו הכרובים אחור באחור. ביום השישי נברא אדם, ובמצלאל כתוב, ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך. אז יש לנו פה אדם, ואהרון הוא כהן גדול, והוא ממש בדמות האדם העליון. הפסוק שחיפשתי, כמהר איש ולהיות, ולהיות, זה דהיינו החיבור שבין הקרובים. וכמו שאמרנו בשביעי, ויכולו, במשכן כתוב, והכל. בבריאת העולם כתוב, ויברך אותם אלוהים, ומשכן כתוב, ויברך אותם משה. כתוב, ממש פסוקים שמגבילים אחד לשני להראות שהמשכן הוא סוג של עולם קטן, ולכן בסופו של דבר יש... ויקדש אותם. כל זה רומז, כי העולם הזה הוא בעצם שואב חיים, ונקשר ונדבק בשמו של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא מתאווה לרדת פה לתחתונים כדי שיהיה ניכר הקדוש ברוך הוא בעולם, ושאדם יוכל לראות את הכוח הפועל שבנפעל. וכל אדם שבא לעולם הזה, שיש בו נשמה קדושה, הוא בעצם מחפש לברר ניסוי קדושה. וכדי לעשות את העולם הזה עולם יותר טוב. מה פירוש עולם יותר טוב? שיהיה ניכר יותר הקדוש ברוך הוא בבריאה. הארון, הכלים, כולם רומזים לדברים מוכנים. למעלה שרפים עומדים, למטה עצי שיטים עומדים. למעלה יושב הכרובים, למטה ויהיו הכרובים. למעלה האופנים, למטה, ומעשה אופנים כמעשה אופן המרכבה, דהיינו זה לעומת זה עשה אלוהים למעלה מול למטה. והאדם עצמו הוא עולם קטן, כמו המשכן שהיה עולם קטן. אומר אומר, אבן עזרא, אומר, היודע סוד נשמתו ומתכון את גופו יוכל לדעת דברי העולם העליון, דהיינו, מבשרי אכזה אלוה. כי האדם בדמות עולם קטן, והוא היה למעשה סוף הבריאה, החלק האחרון בבריאה. אמנם עדיין אחריו, חדש ברוך הוא ברא את השדים, אבל... לא, גרה, לא גמר לראותם, לא, לא עשה להם גוף, והאדם, הוא ברא אותו, הוא עם גוף ונשמה. וסימנך, בגדול החל שזה העולם בכללות, ובקטן קהילה שזה גוף האדם. לכן, כל התיקונים הנפלאים, אומר אבן עזרא, שנמצאים בכל מעשה בראשית כולם, נקבצו ובאו באדם. במוצר הזה קראו הראשונים עולם קטן. תזכרו את המושג הזה, מושג שאנחנו משתמשים בו הרבה הרבה בלימוד. האדם הוא עולם קטן והוא המשל והדמות והחיקוי של העולם, ומתוך הבנת העולם הרוחני, מערכת הספירות, אפשר להבין את האדם. וכך, מתוך הבנת האדם, אפשר להבין את העולם הרוחני, מערכת הספירות, שזה רמז נפלא. סך כל אותיות א', ב', תתחבר א', ועוד ב"ת ועוד ג"ל ועוד ד"ת, עד ת', זה ידוע עולה 1495. בחזרת גלגל, מה זה חזרת גלגל? שהאלף נהיה א', אז האלף נהיה א', ונהיה 496, זה גימטריה מלכות. במלכות זה בדיוק גימטריה דמות אדם. דהיינו, אפשר להבין על המלכות מהתבוננות בסוד האותיות ובדמות אדם. ועל זה כותב התיקוני זוהר, בתיקון עין הוא כותב ככה: עברי האדם כולם מסודרים על סדר בראשית לפי הספירות הקדושות. לכן הוא נקרא אדם עולם קטן. ומי שממליך את הקדוש ברוך הוא על כל איבר ואיבר, יש לנו למשל בסידור הרשש, יש שם הכוונות המרכבה שבו בעצם אתה מכוון על כל איבר ואיבר שבגוף שמות קודש, או על ידי קיום של מצוות שתלויים באיברים השונים. אז יש הרי רמח מצוות עשה, ויש רמח אברי אדם. יש שסה מצוות לא תעשה, ויש אה, אה, שסה גידים. ואז באלו, ברמח ובשסה, הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא על כל העולם. מהדמיון מה, של הדברים האלה, מובן עכשיו שהנפש של האדם מופעלת על ידי הספירות הקדושות, כי היא בתבניתם, וגם מפעילה אותם בסוד השם צילחה. על יד ימיניך, כאילו, השם, אם השם הוא הצל שלך, אתה העיקר, וכביכול השם הוא הצל, דהיינו, בתנועה שאתה מתנועה, אתה כאילו מוזיז את מערכת הספירות, שזה מרומז בשם הוויה, כי קוצו של י' זה כתר, י' זה חוכמה, א' זה בינה, ו' זה ו' קצוות, חסד וברואה תפארת, עץ אחרות יסוד, וא' אחרונה, זה בחינת המלכות, ועל ידי זה שאתה... פועל בעולם, עושה דברים, כביכול מערכת הספירות הנרמזים בשם הוויה, כמו שאמרנו, עשר ספירות, זה למעשה נע בהתאם למעשה אדם. דהיינו, האדם הוא המצת שמפעיל את, את כל הבריאה. זה, זה התפקיד שלנו פה, להיות מצת. וכשמשה רבנו אה, ביקש מהקדוש ברוך הוא שעם ישראל יהפכו להיות ל, לעם כולה, ונפלינו אני ועמך מכל העם אשר על פני האדמה, אז למעשה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, עם סגולה, רק הם יפעילו את המנגנון העליון. מי שאין בו נשמה, שלא יפעיל את המנגנון העליון. הנה, היה לנו אחד כמו בלעם, שנתנו לו את האפשרות להוזיל את המנגנונים העליונים, והוא רצה רק לרעה. יהודי צריך לשאוף לטוב, יהודי צריך לשאוף לתיקון העולם, יהודי צריך לשאוף לתת, לא רק לקבל, או בכלל, אם לקבל, אז לקבל על מנת... לתת, כי כל העניין של הרצון לקבל הוא השורש של הקליפה והסטרה אחרה. ולכן היהודי צריך לה, להידמות, להידמות לבוראו. מה הקדוש ברוך הוא לא יכול לקבל? הוא לא, לא יכול, הוא לא מקבל מאף אחד שום דבר, כי מה תיתן לו? אבל הוא משפיע לכל, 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 לכל הבריאה כולה. אבל מה נעשה? ההכרח לא יגונה, אי אפשר לא לקבל. אנחנו חייבים אוויר, חייבים מים, חייבים אוכל, חייבים דברים, חייבים כסף כדי לעמוד על הרגליים. ההכרח לא יגונה, אבל אתה כבר מקבל, תקבל על מנת לתת, להשפיע, תהיה אלטרואיסט, תה, תשפיע על העולם, אל תיקח רק לעצמך. ולכן, אומר פה, הנפש של האדם מופעלת על ידי הספירות הקדושות, היא בתבנית שלה, היא מפעילה אותם, בסוד השם צנחה על ידי מיניך, שהמשמע שה, זה שהשגחת השם היא כמו צל שפונה אחרי המצל. זאת אומרת, ככל שהאדם הוא יותר... חושב על הקדוש ברוך הוא, רוצה להתקרב לקדוש ברוך הוא, ככה ההשגחה עליו היא יותר מצומצמת, שנאמר, סביבותיו נסערה מאוד, דהיינו, ככל שמתקדמים למעלה במעלה המידות וההשכלה והכול, זה נהיה דק מן הדק עד כי לא נבדק, אפשר ליפול שם בדבר, בדבר קל מאוד, כי ההשגחה הולכת ונהיית יותר ויותר צפופה. הבערכת העליונה נהפכת להיות... צל למערכת הנפש של האדם, ומה שהאדם עושה למטה, נעשה כנגדו למעלה. אין בטוב ואין להפך. לכן, אנחנו נבחרנו לעשות טוב בעולם. וכשגלינו מארצנו, אז גלינו אה, כדי שלא גלו ישראל, אלא אה, כדי שהצטרפו עליהם גרים. וכאשר חזרנו עכשיו לארץ ישראל, ברוך השם, צריכים לקיים את דברי הנביאים, כי מציון תצא תורה. ודבר השם מירושלים יכיר ודעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשווה כל לשון. התפקיד שלנו זה להפיץ את החוכמה בעולם, ולכן מצפים מאיתנו, זה בעצם מה שנקרא המהפכה הרביעית שקורית בעולם ממש בימים אלה, ומצב מטורף, אני רואה את זה בכל יום, שבעצם יש תשוקה מאוד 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 גדולה של, של הגויים. להכיר ולדעת שורשים עבריים מה הם, והם ממש ממש מבקשים את, ה, את, את, את הדברים האלה, וזה פשוט משהו נפתח בעולם, שגם הגויים עצמם פתאום מבינים את האמת, מתחילים להכיר, להכיר באמת, והאמת היא ה, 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 התורה שלנו, תורת, תורת ישראל, שבעצם היא תורה אוניברסלית שניתנה לכל העולם, ובעצם ה, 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 המצווה של הנביאים אלינו זה... תביאו אותם למצב שיכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרע כל ברך, תשבע כל לשון. ושלא עושים את זה, כביכול יש כעס, תת-מודע אמנם, לא במודע, אבל תת-מודע של הגויים, והם מחפשים לפגוע בנו, כי הם מצפים. אתם צריכים להביא את המוסר לעולם, אתם צריכים להביא את המידות לעולם, אתם נבחרתם כעם סגולה שממלכת כהנים וגוי קדוש, שצריכים לתקן את העולם. שאתם לא עושים את זה, אתם דואגים רק לעצמכם, האומות כועסים ומתחילים להילחם כנגד עם ישראל. ולכן, אנחנו מבינים שכאשר החדוש ברוך הוא מצווה, אומר, עשו לי מקדש ושכנתי בתוכם, בתוכם, בתוך מ', אמרנו שמם זה סוד הגאולה, זה סוד הכתר, ובכתר יש שלושה חלקים, יש את ה, מה שנקרא רדלה, ראשי תיבות רשע, דלא התיידע, בכוחות זה סוד האמונה. עתיק יומין, שזה פנימיות הכתר, שזה התענוג בנפש, ועריך על פי, חיצוניות הכתר, הוא הרצון שבנפש. באמת, המשכן בא כדי לתת אמונה, כדי לתת תענוג, כי כשהקדוש ברוך הוא שורה בתוך עם ישראל, יש לך תענוג יותר גדול מזה, ולתת רצון, מה זה רצון? רצון להתקרב, להידבק, להיות, להיות קשור. בוא ננסה רגע להבין את העניין הראשון של הרד להרישה דלא יתיידע, זה האמונה שבנפש. ארדלה בעצם לא מושג לבחינות שתחתיו. כך האמונה, היא לא מושגת לגמרי. לעולם יש בה עניינים שהם לא, לא מובנים, שאחרת זה לא אמונה, זה ידיעה. כן? כאשר החדוש ברוך הוא בורא את העולם, בתחילה היה רק אור אין סוף, פשוט ממלא את כל המציאות, ושיהיה מקום לעולם. החדוש ברוך הוא מצמצם, מצמצם את עצמו. אריזה בתחילת עץ חיים נותן את כל העניין הזה של הצמצום. אנחנו... לא נרחיב בזה עכשיו פה, חומר כבד מאוד, אבל העניין הוא שצריך לתת מקום לעולם להתקיים. אז בשביל זה מצמצם האין סוף כביכול את עצמו, ובאותו מקום מצומצם נבראו כל העולמות, ושם באותו מקום שהסתלק ממנו האור האלוהי, הוא התחילת היווצרות הקליפות. מה זה קליפה? קליפה זה אסתר, אסתר אלוהות, אסתר האור האלוהי. משמע שמקום העולמות הוא מקום הצמצום, ונוכחות האין סוף בו כביכול היא מצומצמת. בערך האין סוף שמקיף, וזוהי הסיבה שבעולם הזה חסרה אמונה. אם היינו רואים את הקדוש ברוך הוא, זה אלי איוון והוא, כולם היו מאמינים. אבל הקדוש ברוך הוא, הוא נקרא אל מסתתר, הוא מסתתר. מ״ם שמסתתר זה מתת, ס״ם שמסתתר זה סנדל. טטר של, של uh, uh, מסתתר זה בחינת הקטריקל. למה הקטריקל? כי הוא בעולם הבריאה. בעולם הבריאה מי שם אל שדיי, ואם תמלא אל שדיי, אל עולה בגימטריה קפה, ושדיי uh, עולה בגימטריה 814, ביחד עם אל מלא עולה 999, עם הכולל 1,000, כן? אז זה טטר. תתר, טטר, תת, 400, 400 ועוד ר' זה אלף, זאת אומרת, מסתתר, מם, מתת, סמך, סנדל, זאת אומרת, סנדל הוא עולם העשייה, מתת הוא עולם היצירה, הקטריקל, תתר, הוא עולם הבריאה. ולכן, והמלכות, השכינה הקדושה, היא במלכות דה היא מסתתרת תחת כל הבחינות האלה. אם הייתה אמונה שלמה, פירושו של דבר שהאור האלוהי לא הצטמצם, וממילא לא היה עולם, לא היה מקום לברוס. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים עולם, חייב שיהיה הסתר. למה? כביכול, אם האור הלאי נמצא בכל מקום, לנפרדים אין שום מקום. זה של הנפרדים מהמקום, כביכול, הוא מצמצם את עצמו. מצמצם את עצמו נהיה חוסר אמונה. לכן, זה בעצם הניסיון שיש. עם ישראל, עם סגולה, יודע את כל הדברים האלה שאמרתי, וכל התפקיד שלו זה להאיר את אור השם. בעולם. דהיינו, להוריד אותו למקום הכי נמוך, לא להשאיר מקום חלל פנוי, כי כל מקום חלל פנוי זה אפיקורסות, חקירות שעליהן נאמר, כל באיה לא ישובון ולא ישיגו אורחות חיים. לא טוב להיכנס לתוך החקירות הקושיות האלה, אי אפשר למצוא עליהן תירוץ. הרבה פעמים אני לי מקרה לפני כמה שנים. מתקשר אל איזה מישהו עם דיכאון, מה זה דיכאון, אי אפשר לתאר את זה, אתה רק מדבר איתו, אתה נדבק בדיכאון שלו. אני בדרך כלל מאוד לא אוהב לטפל באנשים כאלה, כי זה מדבק כזה, העצבות מדבקת. אבל הוא היה אדם חכם מאוד, והתחלנו לדבר, ב הוא, לא, הוא לא היה מוכן לצאת מהבית, אדם שאיזה 14 שנה, 15 שנה לא יוצא מהבית שלו. ו ומה הסיבה? סיבה <coughs> חכמה מאוד, אבל... מתוך הסיבה הזו, הסיבה הזו הרסה אותו, השאלה הזו הרסה אותו. הוא אומר לי, טוב, נו, אתה מקיים לי נו, אז מה? מה זאת אומרת, אז מה? אתה מצייר את הצלם שלך, חלוקה דה רבנן, עולם הבא, נו, או שואין, בסדר, ואחרי זה מה? הוא אומר, מה? חלוקה דה רבנן, אתה נהנה מזיו השכינה, נו, אתה נהנה מזיו השכינה, נו, ואחרי זה מה? הוא אומר לו, תראה, יש אלף שביעי, אלף שמיני, אלף תשיעי, אלף עשירי. אלף, אלף שביעי, תחיית המתים, אלף שמיני, תשיעי, עשירי, זה מתחיל להתעלות למקומו... ל... נו, ואחרי זה, אלף... אמרתי, את כתוב אין, לא יודעים אחרי זה מה כתוב, ועד אה, אה, שלא נגיע לשם, לא נדע. התחלתי אה, לא אהבה, יש, עוצרותו עם המלא, כל ה... אבל אחרי זה הוא אומר, אחרי זה מה? טוב, אני אומר, אחרי זה כתוב פה, עוד לא בספרים הקדושים, שהכל חוזר ומתקלל בקדוש ברוך הוא. אז הוא אומר, נו, אז מה? אז במקום להתקלל בקדוש ברוך הוא באלף עשירי, אני כבר מתקלל עכשיו. אני לא רוצה לחיות. מה אתה יכול לענות על דבר כזה? אומר רבי נחמן מברסלב, כל מי שנכנס לתוך הקושיות האלה וחי אותן ומתחיל להרגיש שאין תכלית גם בכל הדברים הנשגבים האלה, מאבד את הטעם לחיים. באמת, לא התחלתי להוציא את הבן אדם הזה מהייאוש. הכל, איך אומרים, בסופו של דבר, על זה נאמר, ימותו ולא בחוכמה, כן? לכן, אומר פה, אתה לא יכול לתרץ את הקושיות האלה, את החקירות שנשלחים משם, כי בסופו של דבר, אם אתה עכשיו אה, אה, מסביר אה, שאתה, שאתה רוצה את נוכחות השם כאן, אם נוכחות השם כאן נמצאת במלואה, אתה לא יכול להימצא כאן. אין עולם במקום שיש נוכחות מלאה של הקדוש ברוך הוא. אבל מה? אנחנו צריכים להנכיח את הקדוש ברוך הוא עד כמה שאפשר, אבל שלא יהרס העולם, אלא הקדוש ברוך הוא רצה שהעולם הזה יהיה מקום של יישוב, מקום של עשייה, מקום של פעילות, מקום של תיקון. אז בכל אופן, גם מזה שאתה אומר שהעולם הזה הוא מקום של תיקון, זה ברור שיש קלקול לפני כן, כי אין תיקון למשהו מתוקן. אתה צריך לתקן משהו... מקולקל, ולכן גם כן הבריאה מזה שהחדוש ברוך הוא כביכול הוציא את עצמו מה, מהחלל הזה, זה בעצם נהפך להיות למקום התיקון, והחדוש ברוך הוא פינה גם את החוכמה שלו מתוך המקום הזה, כדי שיהיה מקום הבריאה. כל אחד מאיתנו, שיהיה החכם הכי גדול בדור, מוגבלים, אין מה לעשות, אנחנו, המוח שלנו הוא, הוא, הוא מצומצם. וככל שהיה עכשיו מגדיל את המוחות שלנו, הדאגות היו גדלות, אנחנו אומרים, הרבה שכל, מרבה דאגה, אין שכל, אין דאגה. ולכן אי אפשר למצוא בהם חוכמה ושכל לתרץ את הקושיות. עתיד לבוא, כתוב, שהתגלה הסוד שאחר הפנוי, שאי אפשר להבין אותו עכשיו, שיש בו שני הופכים, יש בו יש ואין. באמת, לאמיתה יש בו אלוהות, באלם גדול מאוד, זה מה שכתוב, שהצמצום אינו כפשוטו, באמת. הקדוש ברוך הוא לא עזב את, ה את, ה את, ה את העולם, הוא פה, אלא שהצמצום הוא כלפי, כלפי, כלפי הנבראים. איך להסביר את זה, זה לא משהו שאפשרי. אפילו הרמב״ם שהתעסק בכל ה העניין של הבחירה, בסופו של דבר, במורה נבוכים, יש הרבה אנשים שטוענים שמתרבים הנבוכים שקוראים את, ה את הספר הזה, כי בסופו של דבר, אנחנו לא יכולים להבין את הידיעה של הקדוש ברוך הוא. כי הקדוש ברוך הוא, הוא לא תחת גדר הזמן, בעוד שאנחנו תחת גדר הזמן, אנחנו משתנים כל הזמן. לכן, אם היה השם יתברך מגלה את ההנהגה שלו ואת ההשגחה שלו, תמיד כשהיו רואים שהוא, הוא מנהיג את העולם, היה מתבטל הצמצום, הייתה מתבטלת ההסתרה שחל פנוי, והיה מתבטלת הבחירה, והיה מתבטל העולם לגמרי. באמת, אנחנו רואים את זה, עצם אה, אה, העניין של חטא העגל כביכול מבריח. את האלוהות מהבריאה, והיא בעצם חופפת. ועכשיו בא משה ומקים את המשכן כדי שיהיה מקום אחד בעולם שבו תהיה השראת שכינה בצורה מורגשת. כשאנחנו נכנסים למשכן, הייתה השכינה שם מורגשת, היה הכל מדבר מבין הקרובים. הייתה, הייתה אה, תחושה של קיום אלוקות באותו... באותו מקום, מה שאין כן, מסביב, במדבר גם כן היה, אבל כמו שאתה מתרחק ממחנה ישראל, מקום הטרשים והמדבר, בעצם העניין הולך, הולך ומתרחק. אבל כיוון שנקודת האמונה פה לא ניתנת להוכחה, אני מתכוון הוכחה מוחלטת, לכן זה נקרא אמונה ולא ידיעה. זה מעין חור שחור שתמיד נמצא, וכל פעם שיש צרות וקשיים, זה תמיד חוזר. נו, אז איפה? למה? ככל שאדם מתעלה, ככל שאדם מתקרב יותר, הוא יותר מבין את החוסר שלו. ולכן, בידיעת מציאות השם, יתברך, אמרו, תכלית הידיעה שנדע שלא נדעך. לכן, מעל הדרגה של ידיעה, חייבת להיות דרגה של אמונה בפשיטות ותמימות. אמונה ללא שאלות, מבחינת אשרי העם שככה לו. דהיינו, כששואלים יהודים, אתה מאמין בהשם? הוא אומר, בטח, ואז שואלים אותו, למה? הוא אומר, ככה. אשרי העם שככה לו, וככה זה ראשי תיבות, כתר כל הכתרים, שככה גם כן גימטריה משה. כותב רבי נחמן זיה, בניקודי מוהר"ן. כי חוכמות אין צריכים כלל, רק אמונה ותמימות ופשיטות בלי שום חוכמה כלל. זאת אומרת, חייבים להבין, לימוד גמרא, לימוד הלכה, צריך חוכמה. אבל בסופו של דבר, מעבר לזה, מה שנקרא השגה, צריך לזרוק את השכל. זה כמו טייס שטס ומתחיל לעשות היפוכים עניינים פה ושם, בשלב, הוא לא יודע איפה למעלה ואיפה למטה, מרוב המהירות וה... והזה, ואז הוא חייב להאמין למכשירים, הוא לא יכול להאמין לעצמו יותר. אותו דבר, כאשר האדם מגיע לנבואה, מגיע להשגה, מגיע לרוח הקודש, מגיע לדרגות עליונות, הוא חייב לזרוק את השכל. זה נקרא תמימות ופשיטות, בלי שום חוכמה כלל. החוכמות באמת מזיקים לאדם. למה החכמים הרבה פעמים נלכדים בחוכמה של עצמם? כי החוכמה מטעה את האדם מחוכמה לחוכמה, כן? רואים עכשיו שיש כל כך הרבה אה, שפע של, של ידע. ואדם רוצה לדעת הרבה דברים, בעצם, אתה רואה אותו עובר מדבר לדבר. כשם, אני מדבר עם חבר'ה צעירים היום, שהם ככה באקשן של החיים, הם, הם מדבר לדבר, מדבר לדבר. ל, הם לא מיושבים. חכמים מאוד, תופסים דברים במהירות, אבל מדבר לדבר. אין, אין, אין רוגע, אין שלווה. כדי להבין דבר על בוגרויות צריך את, ה... את הרוג הזה, את השלווה. זה מה שאומר רבי נחמן פה. האדם יכול להילכד בחוכמה של עצמו, בחינת לוכד חוכמים בעורמם. בעורמם דייקה, דהיינו ערמומיות, והחוכמה שלהם בעצמם לוכדת אותם. לכן, באמת, בגדול, אשרי מי שהולך אה, בתמימות. האמונה הפשוטה, התמימה, בה' יתברך, נותנת לאדם את הכוח להמשיך גם במצבים הקשים ביותר, במצבים שאין תשובות לשאלות. בכל אופן, אין לי שכל, אני לא יודע שום דבר, אני בסוף אדע. אני לא נותן עכשיו לקושיות האלה לעצור אותי בדרך שלי. כמה קל היה אחרי השביעי באוקטובר ליפול, להגיד מה, מה קורה פה, איך אני מסביר את הדברים האלה. או אחרי השואה. כל הקטסטרופות, עם ישראל עבר מלא קטסטרופות, אבל הכוח של עם ישראל, היהודי הנודד, זה באמת, בכל פעם שהוא מקבל את המכה, מתחיל להתחזק את לו עניין האמונה. אני לא מבין, מה לעשות, לא מבין, אבל אשריהם שככה לא. אני ממשיך, גם בייסורים, גם בזמן של נפילת מוחין. בכוח הזה עם ישראל ידע תקופות קשות ביותר לאורך ההיסטוריה, והאמונה תמיד חיזקה והעמידה אותו על הרגליים. ראינו אומות גדולות קמות ונופלות. אף אחד לא הצליחה לשרוד בתנאים כל כך קשים כמו שעם ישראל עבר. <coughs> מה נתן את הכוח להמשיך? כבשה אחת בין 70 זאבים, רק האמונה בקדוש ברוך הוא. לא טנקים ולא, ולא, ולא רובים, העם צריך לדעת להגן על עצמו, כן? ברוך השם, אנחנו רואים שאנחנו מגנים על עצמנו, אבל עם כל זאת אסור לשמוך על כוחים ועוצים ידים. באמת, אנחנו רואים היום הצבא הנפלא שלנו, איזה, איזה אמונה, בדרגים הה, הפשוטים, הנמוכים, איזה אמונה, איזה... ולאט לאט, ככל שעולים למעלה, כן? כל אלה ש... כבר 40 שנה מכים את עמלק, נותנים לו בוקסים, הדם שלהם נדבק להם לידיים, וכמו שאומר התפארת שלמה, שאתה נותן בוקס לעמלק ושובר לו את השיניים, והדם נדבק לך על, על, על היד, אתה מתחיל לחשוב כמוהו. וזו סכנה מאוד מאוד גדולה, אם לאדם אין את הקדוש ברוך הוא ואין את, ה, את, ה, את, ה, את העניין הרוחני שיכול לנקות אותו מההשפעות הזרות, הקרבה אל עמלק יכולה להפוך את האדם לעמלק בעצמו. והמבין יבין. וכן, אם כן, יוצא פה שאומות גדולות קמות, נופלות, עם ישראל, יש לו את הכוח של האמונה. אף על פי שהיה רדוף, אף על פי שהיה מושפל, עם כל זאת האמונה, מחזקת את עם ישראל. כי העניין של האמונה זה להאמין שבדרך התורה שבה אנחנו הולכים, בסופו של דבר, התענוג בו יבוא. יהיה טוב בעזרת השם, כן? יהיה טוב בעזרת השם. זה באמת אה, אה, התקווה. ולכן גם, בעצם התקווה גם כן בביאת המשיח, שיהיה טוב. תחשוב טוב, יהיה טוב. גם כשמסביב נראה הכל רע, עדיין, יסתכל על חצי הכוס המלאה. עדיין תמשיך לזרום. עדיין תחיה את ה"הינני" שלך, כן? ותהיה, אוקיי, זה המצב. אני כל כולי בתוך המצב הזה, ואני מאמין באמונה שלמה שלא יורד שום דבר רע מהקדוש ברוך הוא מלמעלה, אין דבר רע יורד מן השמיים, <coughs> וכל דאבה דחמנה לטו אבינו. תסלחו את היקום שהקדוש ברוך הוא ברא, איזה איזון מופלא יש פה, הרבה יותר מההשגה שלנו, כדור הארץ הוא... הוא פחות מאחוז אחד מגודל השמש. השמש היא אחת מ-200 מיליארד שמשות שיש בגלקסיה. שביל החלב, ושביל החלב כגלקסיה היא אחד מאיזה מיליארדים של, של אה, אה, גלקסיות שיש בשמיים. באמת, אנחנו אבק אטמוספרי, כאילו, מה אנחנו? אבל עם כל הגודל העצום של היקום הזה, כל גרמי השמיים נמצאים במין סדר מופתי, אפשר לחשב בדיוק מתי תזרח השמש עוד 52 שנה בי"ז בחשוון. אפשר, אפשר לעשות חישובים, כי זה, כי זה הכל ממש אה, אה, מדויק. מצד שני, כאשר אה, ממזל קימה, זלנו שני כוכבים, צריך לדעת, מזל קימה זה מרחק של עשרות שנות אור מאיתנו, כבר פה היה אה, את העניין של המבול. זאת אומרת, במינים אחרות, הקדוש ברוך הוא מעמיד... את העולם באיזון מאוד מאוד גדול, דבר קטן, דבר גדול, הכל זה תגובות שרשרת כשמפעילים אחד את השני, וזאת אומרת, משהו זז, משהו בא, באותו בלנס אדיר שיש בתוכנו קצת זז, הכל משתנה. ולכן בעצם כשאנחנו עושים תשובה, כשאנחנו עושים מעשה טוב, אנחנו... דנים את כל העולם לטובה, עושים מעשה רע, יורדים, נופלים, זה משפיע אחד על השני. בורא עולם לא נתן לתודעה האנושית להתעסק בכל המורכבות של ההוויה שלה. מיליארדי פעולות ביוכימיות קורות בכל רגע ורגע בגוף שלנו. כל עת, המוח שלנו שולט בהם, מנווט, נותן הוראות, אנחנו בכלל לא שמים לב לכל מה שקורה מסביב. אילו היה אדם מודע לגודל הפעילות שיש בתוך הגוף שלו, היה משתגע, לא יכול לתרכז בשום דבר. אם היית יודע שבחדר הזה יש פה עכשיו איזה וירוס של קורונה שמסתובב פה, לא היית רגוע. יש פה מיליארדים, יש פה כל מיני דברים בחדר. אנחנו לא מודעים. אנחנו, אני מדבר עכשיו, הקיבה מעקדת את שירי ארוחת הערב, והלבלב מוציא אינסולין. מיליארדים של פעולות קורות, ואני אפילו לא, לא יודע ולא לא שם לזה. למה? כי בעצם הקדוש ברוך הוא נתן לנו לא לחשוב על כל הדברים האלה כדי שנוכל להתרכז בתכלית למענה בנו לעולם הזה, וזה לעשות לקדוש ברוך הוא דירה בתחתונים. אבל חוסר האמונה שיש בנו, מתוך זה בעצם חוסר השלמות, היא-היא הסיבה שאנחנו פועלים בעולם הזה. ועושים בעולם הזה. אם היינו באמונה שלמה, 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 לא היינו מוזזים אצבע. למה? אנחנו באמונה שלמה. אסור ללכת לרופא. למה? קיבלת מחלה מהקדוש ברוך הוא, תת... תתמודד, ואם אתה לא מתמודד, זה גם טוב, הכל טוב. אין, אין שום צורך לשנות שום דבר במציאות. כשיהודי מרגיש שהוא חסר אמונה, הוא חסר מנוחה, הוא מחפש אותה. השגת האמונה זה התכלית שלנו בעולם. ככה זה בספר יצירה, היהודי הראשון, אברהם אבינו, הוא מטביע בצאצאים שלו את תכונת החיפוש הבלתי נלאה. כמו שאומר ספר יצירה, שימו לב את הלשון, <coughs> תראו איזה, איזה חיפוש מטורף. כיוון שצפה אברהם אבינו עליו השלום והביט וראה וחקר והבין וחקק וחצב וצירף ויצר ועלתה בידו, נגלה אליו אדון הכל, הושיבו בחקו ונשקו בראשו, ובכאו או אבו, ושמו בש, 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 בשמו, וחרת לו ברית לו ולזרעו עד עולם, שנאמר, והאמין באדוני, ויחשביה לו צדקה. אברהם אבינו הטביע את הדרך הזו בזרעו אחריו, לחפש, להשתלם באמונה. Okay, כל אחד צריך להבין שיש בו חוסר אמונה. כי בערך גדולתו, שהוא רם ונישא, אין נקי לפניו, שמיים לא זכו בעיניו. אז מה אתה? ואם עוונות ישמור יד, אדוני מי יעמוד? אז ברוך השם שהוא מרחם וסולח. הלא בערך גדולתו אין נמצא מישהו בעולם הזה שיצא ידי חובתו. והחב' ברוך הוא לא בא בטרוניה עם בריאותיו. מבקש מהם... לא מה שאתה צריך לעשות בעולם הזה, בשביל מה שבאת לפה, תעשה לפי המדרגה שלך, לפי ההשגה שלך, לא מבקש ממך יותר מהדבר הזה. ואם משלים את חוקו, אדם כזה נקרא תמים, ואשריו ואשר חלקו. כן? אז לכן, אם יעלה הדעת שישנו אדם שכבר השלים את כל המדרגות שלמענם הוא בא לעולם הזה, אין לו מה לעשות פה. כן? גמרת את התיקון. אז לכן דווקא חוסר האמונה, ודווקא הרדיפה אחרי שלמות של האמונה, זה מה שמניע את הבריאה כולה. מסקנת הדברים היא שכאשר האדם מרגיש רחוק מהשם יתברך, לא להתייאש, חס ושלום. דבר כזה יכול לגרום לו לא לנטוש את דרך אבותיו, אלא להפך, היות וזה חוק בבריאה, שבידיה אין לה קיום. אנחנו רואים כל פעם מגיעים לאיזה שיא ובום, נופלים. אדם הראשון בגן עדן, בום, עץ הדעת טוב ורעה. רואים, בניית בניית תורה נופלים לחטא העגל. שלמה המלך בונה, בונה את המשכן, את המקדש. מתחיל בלאגן, מתחלקת המלוכה בין רחבם וירובם, וכן הלאה וכן הלאה. כל שיא שמגיעים אליו, בום, נפילה. עד שבערע השם נגיע לקץ הימים, ואז יבוא... מלך המשיח ויגאל את כולם, אבל בכל אופן, צריך לדעת שצריך לפעול בכל הכוח להשיג ולממש את דרך האמונה, משום שההבדל בין כל אחד לבין הצדיק הכי גדול הוא בדרגה, אבל בערך האין סוף, כולם חסרים. כל תוספת אמונה צריכה להביא לתוספת תענוג ותוספת שלמות. ובסופו של דבר, לסכם, לסכם את הדברים, כותבת את התורה רדשה, ויאמר אלוהים, ייקבעו המים תחת השמיים אל מקום אחד ותראה יבשה. פה התכלית היא שייקבעו המים. המים זה התורה, למקום אחד, זה אחדות. תורת ישראל היא לא מיוחדת ומיועדת רק לעם ישראל. זו תורה אוניברסלית שהתפקיד שלה לתת מענה רוחני לכל באי עולם, כמו שכתוב, יכירו וידעו כל יושבי תבל, כי לך תכרה כל ברך, תשבע כל השעות. אנחנו אומרים את זה שלוש פעמים ביום. והיות והאמונה תלויה ברד לה, רשע דלא התיידע, הוא לא מושג, אבל לעתיד לבוא זה יהיה מושג, הרי שכל העולם כולו צריך לחיות באמונה. מי שלא יחיה באמונה, יישמד בסופו של דבר, אלא היום, אין לנו כוח לחשוב בצורה כל כך כללית. יש לנו כל כך לעם ישראל. את עצמנו אין לנו כוח לתקן. אבל סוף סוף התכלית היא גם שהגויים יבינו את אחדותו יתברך. כי מציון תצא תורה, ודבר השם מירושלים, אומר ישעיהו סמך. כי הנה החושך יכסה ארץ, וערפל לאומים ועלייך יזרח ה' וכבודו עלייך יראה. והלכו גויים לאורך ומלכים לנגה זורכך. וידוע, לא גלו ישראל כדי שיתווספו עליהם גאים, דהיינו, יש עניין בכך, לספח לישראל את הראויים לסיפוח, ואחרת זה מעכב את הגאולה. מצד שני, קשים גרים לישראל כספחת, מחלת, מחלת אור. וככל שאדם יותר גדול, הוא דואג יותר לסביבה שלו. המשיח יצטרך לדאוג גם לגויים. משיח, כתוב במדרש פלא פלאים, ייתן שלושים מצוות חדשות לגויים, כמו שכתוב. בראשית רבה, פרשת צדיק ח' פסקה ט', אומר ככה, אין ישראל צריכים את תלמודו של מלך המשיח, אין ישראל צריכים את תלמודו של מלך המשיח, לדעתי זה כמו שנאמר, אליו גויים ידרושו, הגויים יבואו ולבקש ממנו דברי תורה, אבל לא ישראל, שהרדים ברוך הוא יפתיחם לעולם הבא, אני בכבודי מלמד לכם את התורה שנאמר, וכל בנייך לימודי השם, במצב של, של הגאולה, הקדוש ברוך הוא ילמד כל אחד מאיתנו, כל אחד מאיתנו יהיה בחינת נביא. אם כן, למה מלך המשיח בא, שואל המדרש, ומה הוא בא לעשות? אחד, לכנס את גלויותיהם של ישראל, עם תחילת הופעתו, מקרב העמים הרבים אשר הם נפוצים ומעורבים ביניהם, כמו שכתוב, והיה ביום ההוא, שורש ישי אשר עומד לנס עמים, אליו גויים ידרושו. אנחנו רואים את זה עכשיו, כמה שאנשים, זהו, הבינו. אין מה לעשות בגלות יותר. מתחילים לעלות בהמונים. מאז שהתחילה המלחמה, יהודים בגלות מרגישים איום ונורא, מרגישים מותקפים. מתחילים לעלות לפה. לא סתם מכירי הדורס כל הזמן, עולים ועולים ועולים ועולים. למה הביקוש יותר גדול מההיצע? ביום, ביום ההוא, יוסיף אדוני שנית ידו לקנות את שאר עמו אשר יישאר מאשור וממצרים. מאלם ומשינר, מחמת ומאיי הים, ונשא נס לגויים ואסף נדחי ישראל ונפוצות יהודה יקבץ מארבע כנפות הארץ. הרי שעדי מלך המשיח, זה התפקיד הראשון שלו, יעמוד לנס לעמים אשר אליו ידרשו כל הגויים, ייכנס השם את גלויות ישראל מבין הגויים. ואז יבוא המשיח וייתן לגויים שלושים מצוות. הם ידרשו ממנו תורה, עדה עוד הכתיב. ואומר עליהם, אם טוב בעיניכם, אבו שכרים, אם לא חדלו, וישקלו את שכרי שלושים כסף. רבי יוחנן אמר, אלו שלושים מצוות האמורות שעתיד מלך המשיח לתת לאומות העולם, כמו סוכה ולולב ותפילין, זאת אומרת, בעתיד לבוא, הם יקבלו את זה. וכותב הנביא יחזקאל, וישיבני אל פתח הבית והנה מים יוצאים מתחת מפתן הבית קדימה, כי פני הבית קדים, והמים יורדים מתחת, מכתף הבית הימנית, מנגב למזבח. ויוצאני דרך שער צפונה, ויסובני דרך חוץ אל שער החוץ, דרך הפונה קדים, והנה מים מפקים מן הכתף הימנית. בצאת האיש קדים, וקו בידו, וימוד אלף באמה, ויעבירני במים מי אפסיים. וימד אלף ויעבירני במים מים ברכיים. וימד אלף ויעבירני מי מותניים. יש פה כל מיני סוגים של מים. וימד אלף נחל אשר לא אוכל לעבור כי גאו המים מי שחו נחל אשר לא יעבר. ויבאר המלבים פה, יש פה ארבע מיני השגות שישיגו את השם על ידי מי הדעת שנובעים מן הכל. שיהיה רעידת אדמה, הר הבית, הר הזיתים מבקע. יצא משם מעיין, אבל המעיין הזה יהיו מים, חציו ילך. לים המלח, וחציו ילך לים התיכון. וכל מי שישתה מהמים האלה, יקבל השגה. ויהיה עצים שגדלים בצידי הנחלים האלה, ומי שיאכל את הפירות של העצים האלה, גם כן יקבל השגה. אז אומר המלבין, מה זה מי אפסיים? זה השגת עולם ההוויה והיפסד והאבל והאפס. בסופו של דבר, תאמין, העולם הזה, כל מה שיש פה, כל הגשמיות שיש פה, עתידה... יודע... להיעלם, למה אנחנו, נשים אוספים כסף וזהב ובתים ובור... מה אתה יכול לקחת איתך לקבר? אפילו גרביים עשו לחברה קדישא להלביש למתים. מברכיים, זה כבר ההבנה של עולם הגלגלים, בעלי התנועה. מי יותר גבוה, השגת עולם המלאכים, אשר כוחם במותנם גיבורי הכוח עושה דברו. מי שחו הוא ההשגות... האלוהיות אשר גאו המים מעומק המושג מבלי שיוכל איש עבור בו. אומר המלבין, דעתי רמז בזה, כי הגם שבעת ההיא תמלא הארץ דעה את השם כמים לים מכסים, אבל גם אז יהיו דומים כמים המכסים את הים. שיש מקומות עמוקים ומקומות פחות עמוקים, אבל מי שמסתכל למעלה בים, הכל קו אחד. אתה לא רואה איפה עמוק ואיפה לא עמוק, אולי קצת בגוון של המים, אבל בעיקרון, המים למעלה הם תמיד, הם תמיד אותו אחד. זאת אומרת, רק שכולם יכירו את השם, יהיה מדרגות שונים בין אחד לאחד. ודאי שעם ישראל והגויים לא יהיו באותו, באותו דרגה. אבל הגויים יקבלו 30 מצוות כדי שיוכלו להיכנס כביכול אל הקודש. אז יהיה כל מיני אומות, אומות אשר יישארו במעמד הסיכלות הקדום, שעבדו לכוכבים ומזלות. הוא אומר פה, כמו חינה ויפן ואנשי הודו, הם יקבלו מעט מידיעת האל, חלק מהם, כן? והם, זה נקרא, מי אפסיים. יש אומות שאינם עובדים עבודה זרה, ויש להם דת, רק שטועים באלוהות ועוברים, ועובדים ללא אלוהי אמת, הם יקבלו יותר ממי הדת, ויהיה להם המים עם מי ברכיים. יש אומות שקיבלו דעות אמיתיות באמונת האלוהות ובאחדותו, רק שלא קיבלו את הדת האמיתית ומצוות האל, האלוהות, הם ערבו יותר למכור מים חיים, ויהיה להם מי הדעת, זה נקרא מי מותניים. ועם ישראל, האומה שקיבלה תורת השם, ולא כל הצרות, שמרה את האמונה בכוח, קיימה את החוקים, את המצוות, שיגיעה הגאולה, השיגו לה גדולות, ויהיה להם נחל נובע מכור חכמה, זה נקרא מי שחו, כי גאו מי הדעת בנפשם. בשפע גדול מאוד. ואם כן, יוצא פה, זה בעצם לעתיד לבוא, את כל הדעות ממש קרובים לתקופה הזו, תשפ"ד נשאר אה, 216 שנה עד, עד הגאולה, עד הסוף, עד הזמן האחרון, כן? אה, בתקופה הזו צריכים להיות מלא דברים, תחילת המתים, גילוי משיח, אה, 40 שנה עולה כנגון נוהג, איפה הכניסו את כל הזמן הזה בתוך 216 שנה? אני יודע, זה דאגות של בורא עולם, אבל בוודאי קיימה לן שזה זה העניינים, ולא נשאר לנו אלא באמת להסתכל מסביב ולראות תפקיד הפלא, איך דברים מסת... <coughs> משתנים במחי יד. הבטיחו לנו החכמים שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא את הגאולה, יקים עלינו מלך שגזרותיו קשות מהמן. ממש, רואים את הדברים האלה. מדינות שלמות, כל העניין שלהם זה רק להשמיד את עם ישראל. תראו את החות'ים בתימן, תראו את האיראנים, חיזבאללה, כל המהות שלהם זה רק להשמיד. מה עשינו לכם? מה אתם מוצאים איתנו? איפה אנחנו ואיפה אתם? מה לנו ולכם? אין. אתה רואה שזה משהו נשגב מבינה שמכניס את השנאה הגדולה הזו כדי לעורר את עם ישראל לעמוד על נפשו, כמו שקרה בפורים. וכמו שקרה בהרבה פעמים אחרות, שברגע שאתה דוחק את עם ישראל אל הקיר, פתאום אתה רואה איזה עם נפלא העם הזה. איזה... בפנימיות, איזה אחדות, איזה אהבה, יש אחד-אחד, אלא ש... מה לעשות, השתלטו עלינו כל מיני כאלה, שרק... כל העבודה שלהם זה רק לעורר מחלוקות ומדנים יום ולילה. ובסוף אלו גם, בעזרת השם, יבוערו מן העולם. ועם ישראל יהיה באחדות אחת עם השם אחד בגאולה שלמה בבריאה בימינו אמן ואמן.